אולי לא יפה, אבל מאוד יעיל. והנה ההזדמנות, ורפי כהן מציל את הפועל פתח תקווה. גם קייסי פה טועה, אבל רפי כהן ערני מאוד. לאולמדיה שקבל את הכדור לרודריגז. לרבח יש אופציה למצוא את קסום, וקסום אופציה לבוא פנימה, 1-0 לזכותה של בני סכנין. רבח פעם בהפועל פתח תקווה, היום בבני סכנין, מוצא את קסום. הנה לכם, 1-0 לבני סכנין. שהוא בקושי מעורב, וקשטן אני יודע ש... פיטרס בועץ! כהן קולט. אבי יחיאל מחפש את ארביטמן, מוצא! וארביטמן נוגח לידיים של מאיר כהן. רואים את הבסואן בועט פנימה! איזה שער! 2-0 לבני סכנין! איזה שער של הבסואן! הנה ההזדמנות של הפועל פתח תקווה, והנה עכשיו זה יוצא לחוץ. ארביטמן נגע אחרון לכדור, אבל בעט לחוץ.